אחר צהריים טובים. שמי רומן סיבולסקי. אני ראש החברה קפסולטור.ro. חברתנו עוסקת בציוד וטכנולוגיה לייצור כמוסות רכות וחלקות. נכון להיום, יש לנו שתי טכנולוגיות מעטפת קפסולה. זוהי טכנולוגיה קלאסית ג' לטינית, והיא גם טכנולוגיה מהפכנית חדשה של קליפות קפסולות העשויות מחומר צמחי. אנו משתמשים בחומר צמחי הנקרא אגר, אגר לקפסולה שלנו. זה מבוסס עצות. טכנולוגיה זו תהיה מעניינת בייצור כמוסות לשוק המזרחי, לשוק מדינות ערב, למוסלמים, טבעונים, צמחונים ובכל מקום בו אין צורך בשימוש בג, לטין מן החי. אנו מציגים טכנולוגיה זו בשוק ברחבי העולם. אנחנו החברה היחידה שיש לה טכנולוגיה כזו. בנוסף לטכנולוגיה, פיתחנו קו קפסולציה אוטומטי המאפשר ייצור של מוצרים דומים. הקו האוטומטי שלנו כולל את הסוגים הבאים של מכשירים. מיכל מחומם להכנת גימל, כמו ג'לטין אגרוב, הוא מכשיר רב תכליתי. במיכל זה יש להווי ערבוב המאפשרים לשמור על מצב אחיד של הגע לבית הכנתו. נפחו של מיכל זה הוא 50 ליטר, מה שמבטיח הפעלה רציפה של הציוד למשך 24 שעות. מהמיכל באמצעות משאבה מיוחדת, למוזן לקפסולה שלנו באמצעות צינורות מחוממים מיוחדים. צינורות אלה תומכים בחום של עד 90 מעלות צלזיוס, מה שמבטיח חימום אחיד של כל החומר ותפעול רציף של הציוד. מאחורי הגב שלי, דגם קפסולה חדש, שנעשה כולו בסטנדרטים של ג' יוד, עם פי. כל הפינות הפנימיות והחיצוניות עשויות ברדיוס, מה שמאפשר ניקוי נוח ואיכותי. כמו כן, כל הרכיבים אלקטרוניים, חשמליים, משאבות, מנועים חשמליים משמשים אותנו רק מתוצרת אירופה, מאיטליה וגרמניה. אנו שואפים ליצור מכשיר אמין ככל האפשר ונוח מאוד למשתמשים שלנו. לאחר היווצרות הקפסולות, הם נכנסים אוטומטית למכשיר על ידי שטיפתם וסחיטתם, מה שמפחית משמעותית את זמן הפעולה בהשוואה לדגם הישן שלנו, שם בוצעה פעולה זו במצב ידני. כעת הקפסולות קופצות אוטומטית ממכשיר אחד למשנהו, מה שמבטל את הצורך בעבודה ידנית של המפעיל. כמו כן, פיתחנו מערכת ייבוש קפסולה רציפה ייחודית. זה שונה באופן דרמטי מכל האפשרויות הקיימות בשוק ציוד התרופות של ימינו. אין כמוהו ואנחנו לא מראים אותו היום רק מהסיבה שאנחנו לא רוצים שהמתחרים שלנו יעתיקו את זה מהר יותר ממה שנתחיל בייצור ומכירה. הצבנו את הקו האוטומטי שלנו, העשוי כולו מקלדת אל חלד, מה שמבטיח עמידה בדרישות של תקן ג' ים פי. ציוד כזה אתה יכול לאשר בביטחה ולאמת על הייצור שלך, להשתמש בו כדי לייצר מוצרים באיכות שאינה נחותה ממובילי השוק. הקו האוטומטי הקומפקטי שלנו הוא הצעה ייחודית. כיום אין ציוד דומה בשוק הקפסולות, לא בעלות, לא בביצועים, ולא בייחודיות של הרכב וחומר הקליפה. אנחנו החברה היחידה שעשתה את זה בבית. חלקים חשובים רבים של הציוד שלנו הם בעלי תעודה אירופאית, וזה מאוד חשוב ללקוחות מאירופה, אמריקה, ערב וקנדה. קור להכנת ג' לאנו משתמשים בייצור סיני, אך זהו המפעל היחיד שמצאנו בסין שיכול לייצר ציוד מוסמך באירופה. הקפסולה עצמה מיוצרת כולה על ידי כוח העובדים שלנו ועובדינו בייצור במינסק, בבלארוס. אנו בודקים כל מכונה בזהירות לפני המשלוח ללקוחות, מה שמבטיח את יכולת העבודה של ציוד זה ב-200%.
כמו קודם, לכל לקוח שלנו יש את ההזדמנות להזמין את המתקן שלנו אליו, ותוך 5 ימים הוא יבצע את השקת ההדרכה, את ההתקנה, ייתן כמה טיפים, המלצות להפעלת הציוד. אף אחד מלקוחותינו לא הפסיק את ייצור הקפסולות עד היום מכל סיבה שהיא. הציוד שלנו עובד בכל מקום, אנשים מייצרים מוצרים ועושים את העסק שלהם בהצלחה על זה. אנו שולחים את הציוד שלנו לכל מדינה, כולל החלל הפוסט-סובייטי, אירופה וברחבי העולם. יש לנו ערוצי אספקה מדובג, יש לנו חברות ידידותיות כדי לעזור לייצר שחרור ממכס במדינה שלך. בכל עת, המומחה שלנו יבוא אליך ויגיד לך כיצד לארגן את עסק הקפסולות בצורה הטובה ביותר. קו אוטומטי זה מאפשר לך לשנות את מעטפת הקפסולה מג, לטין לגר ולהפך, וזה מאפשר לך לייצר סוגים ייחודיים יותר של מוצרים. אני גאה מאוד בתוצאה שהשגנו יחד עם הצוות שלי. מאחורי הגב שלי התוצאה של כמה שנים של מחקר, העבודה של המעצבים שלנו, טכנולוגים עד כה, אף חברה לא מציעה כמוסות צמחוניות. זה מוצר מאוד מעניין. אני מקווה שתאריך את המאמצים שלנו, תהפוך ללקוחות שלנו ותבנה את העסק שלך יחד איתנו. אנה פנה אליי תמיד. אשמח לענות על כל שאלה שיש לך. שלום, אני רומן סיבולסקי.